סתום לך הרב. זה מכשיר גיבוי. גיבוי, כן, שעה. במסכת שבת שואלת מהי חנוכה, מה כל המהות של חג החנוכה, כי חז"ל הבינו שיש בחנוכה, אם תקנו חג, אז זה לא דבר פשוט, מכיוון שעם ישראל ברוך השם עם הדורות עבר הרבה פעמים מלחמות עם ניסים מאוד גדולים, ובכל אופן לא תקנו שיהיה חג, לא עשו זיכרון של חג ממלחמות וניסים שעם ישראל עבר, וכיוון שברוך השם אנחנו זכינו עם הדורות לעבור הרבה דברים גדולים. אז אנחנו עם של הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא רגיל לעשות לנו ניסים, אנחנו רק בעזרת השם רק נראה ניסים. אז הגמרא שואלת מה הסיבה שדווקא את עניין של חנוכה תקנו כזה עניין גדול, המצווה של החנוכיה וההלל שאומרים בתפילת שחרית. אז מסתתר פה עניין מאוד עמוק. העניין של חנוכה זה עניין מאוד עמוק, ובעזרת השם נתבונן קצת בכל היסודות של החג הזה. מה המהות שלו ומה הסיבה שהחכמים באותו הדור שהיה הניצחונות של החשמונאים על היוונים, הם קבעו שיהיה חג לכל הדורות עד ביאת משיח צדקנו, ויש אומרים גם שאחר כך. העניין של חנוכה למעשה מתחיל לפני הסיפור של חנוכה. כל המלחמות שהיו בין החשמונאים ליוונים הם נמשכו 20 שנה, בערך 20 שנה, והזמן שזה היה, זה היה באמצע תקופת בית המקדש השני. באמצע תקופת בית המקדש השני, בית המקדש השני עמד 420 שנה, היה קיים 420 שנה, והוא נחרב לפני 1943 שנה, בית המקדש, ובאמצע תקופת בית המקדש היו כל המלחמות של החשמונאים עם היוונים. וכתוב במדרש, ויש מגילה שנקראת מגילת החשמונאים, ובמדרשים איך המלחמות של החשמונאים היו עם היוונים, באיזה אופן זה היה. אז נזכור שבאותה תקופה לא היו טילים, היום אפשר לשלוח טילים, אתה שולח פה טיל, זה עוד 2,000 קילומטר מפה זה מתפוצץ, אבל אז כל המלחמות היה לקחת חרב ביד ופשוט ילחם פנים בחזית. ואנחנו אומרים בתפילה, מסרת רבים ביד מעטים. אז יש מדרש שאומר, מתאר את המלחמות של החשמונאים. אז הם היו יוצאים ביחס של אחד לאלף, זאת אומרת, הם היו פי אלף, פי 700, פי 1,500, היוונים בכמות. אז, ויותר גם. אז המכבים, החשמונאים, מה שהם היו עושים, היו שולחים. יהודה לוקח 5,000 יוונים מהצד הימני, אח שלו אלעזר לוקח 3,000, הוא היה קצת יותר חלש אלעזר מיהודה, אז הוא לוקח רק 3,000 יוונים ורצים ל-5,000 יוונים עם החרב ומתחילים להילחם. ובאמת כל עניין, העניין של החשמונאים היה שהם הולכים למלחמות על דעת למות, הם לא ידעו שהקדוש ברוך הוא יעשה להם את הניסים האלה והם ינצחו. וכך הם סילקו מארץ ישראל את היוונים, שבמלחמה האחרונה הם היו מאות אלפים לפחות, אם לא יותר, וסילקו אותם, ומאז למעשה התבטלה כל מלכות יוון. יוון אז הייתה המעצמה הכי גדולה בעולם. אבל כל זה יש לו שורש ומקור
שקדם לזה. התקופה של המלחמות, אמרנו, זה היה באמצע תקופת בית המקדש השני. אבל ההתחלה של העניין, כדי להבין את עומק, יש פה, מסתתר פה עניין מאוד רוחני, מאוד מאוד עמוק, בכל המלחמה, שבנס פח השמן, יש פה עניין רוחני מאוד עמוק, והוא מתחיל למעשה 200 שנה לפני זה. 200 שנה לפני המלחמות, עם ישראל חזר מגלות בבל, עם ישראל היה בבבל, בגלות בבל 70 שנה, נחרב בית המקדש הראשון, עם ישראל יצא לגלות, אחרי 70 שנה חזרו לארץ ישראל ובנו את בית המקדש השני. בית המקדש השני זה היה לפני 2300 שנה, בנו את בית המקדש השני. כשבנו את בית המקדש השני, המנהיגים של עם ישראל היו אנשי כנסת גדולה. היו 120 חכמים שהיו ביניהם גם נביאים, בין אנשי כנסת גדולה היו שלושה נביאים, חגי, מלאכי וזכריה, וכולם היו בעלי רוח הקודש, וביניהם, בין היתר, היה גם איתם שמעון הצדיק. ואנשי כנסת גדולה, בשעה הם הבינו, הם ראו, הם ידעו את זה בנבואה וראו את זה ברוח הקודש, שעכשיו עם ישראל הולך לקראת התיישבות מאוד גדולה. כל עם ישראל התחיל לחזור, רוב עם ישראל התחיל לחזור מבבל, והיו פה בתקופת בית המקדש השני, היו בארץ ישראל, חיו פה כמה מיליונים. ויש גמרא שכתוב שלפחות הייתה יום, שנה אחת שעלו לרגל, באותה שנה לפחות, המינימום, לפחות עלו 12 מיליון איש לרגל. זאת אומרת, הייתה פה התיישבות מאוד גדולה בתקופת בית המקדש השני. אנשי כנסת גדולה שידעו את זה, בנבואה וברוח הקודש, הם ישבו לתקן תקנות לעם ישראל לתקופה הזאת, ולא רק לתקופה הזאת, לכל הדורות. ויש כמה דברים מאנשי כנסת גדולה שעד היום אנחנו למעשה מקיימים. אחד מהם זה תפילת 18. בין היתר התקנות שהם תקנו, אז תוקנה תפילת 18. גם כל הברכות שאנחנו מברכים, שהכל נהיה בדברו, בורא פרי אדמה, זה גם כן מהתקנות של אנשי כנסת גדולה. אחד מהדברים שתקנו אנשי כנסת גדולה היה אז באותה תקופה, מבריאת העולם עד התקופה הזאת, היה יצר הרע מאוד מאוד גדול בעולם, שזה נקרא יצר הרע של עבודה זרה. ואנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא מכירים את היצר הרע הזה, ואנחנו גם מודים לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא מכירים את היצר הרע הזה, יש לנו מספיק עם משלנו, והיצר הרע של עבודה זרה, זה היה היצר הרע של תאווה, אבל תאווה כל כך חזקה, שאין לנו שום היכרות עם תאווה כל כך חזקה. שאם אדם חס ושלום היה תוקף אותו היצר הרע של עבודה זרה, אז היה הרבה יותר חזק מכל התאוות שאנחנו מכירים היום, שאדם לא היה יכול לשלוט על זה. כשאדם היה תוקף אותו יצרה של עבודה זרה, הוא היה רץ לעבוד עבודה זרה. זה יותר חזק מהתאווה הידועה היום, יותר חזק מסמים, יותר חזק מכל מה שאנחנו מכירים. זה היה, אדם היה חייב. ידוע הסיפור שמובא בגמרא, שאחד מגדולי חכמי ישראל בכל הדורות, רבשי, הוא כתב את התלמוד הבבלי, כל הגמרא שאנחנו לומדים, כתב אותה רבשי. אז אנחנו יכולים לתאר לעצמנו איזה חכם גדול היה רבשי. ויש סיפור, הגמרא בסנהדרין מספרת שיום אחד רב אשי אמר, הם הגיעו למשנה, ובמשנה צריך לדבר, היה צריך ללמוד איזשהו עניין שקשור למנשה מלך יהודה. אבל הם לא הספיקו, הם סיימו את יום הלימודים, ורב אשי אמר, מחר נדבר מחברנו. הכוונה, מחר אנחנו נדבר ממנשה מלך יהודה. אז כך הוא אמר את זה בלשון כזאת, מחר נדבר מחברנו. באותו לילה מספרת הגמרא, מנשה בא אליו בחלום, לרב אשי, ואמר לו, מה, אני חבר שלך? אמרת, מחר נדבר מחברנו, אני חבר שלך? אז הוא אמר לו, רב אשי, למה אתה נפגע שאני אומר לך מחברנו? אז הוא אמר לו, למה אני נפגע? אז אני אשאל אותך שאלה. אני אשאל אותך שאלה, ותגיד לי, אם אתה תדע, אז אני חבר שלך. אז אתה יכול להגיד לי שאני חבר שלך. אז הוא אמר לו, בסדר, תשאל אותי. אז מנשה שאל אותו, באיזה מקום בוצעים את הפת? שעושים המוצי על כיכר שלמה, באיזה נקודה צריך לפצוע את הפת. והרב אשי אמר לו, אני לא יודע. אז אמר לו, אתה רואה שאתה לא חבר שלי? אז הרב אשי רצה לפייס את מנשה. אז אמר לו, תגיד לי את ההלכה, ואני מחר אגיד את זה בשמך. אז הוא אמר לו, בסדר. אז בוצעים את הפת במקום, ההלכה מה שכתוב בשולחן ערוך זה מהחלום של רב אשי. כתוב, במקום שהפת היא מתחילה להירקם, שם המקום שהיא מתחילה להפות, שם בוצעים את הפת.
אז כל ההלכה הזאת שכתובה היום בשולחן ערוך, למעשה המקור שלה זה ממנשה, מהחלום של רבשי. זה מנשה גילה לנו את, את הסוד הזה. אז הרבי נתן מסביר בליקוטי הלכות שבאמת יש בזה סודות גדולים מאוד. אז רבשי שאל את מנשה שאלה. הוא אמר לו, מנשה 22 שנה היה עובד עבודה זרה, אחד מהגדולים ביותר. אחר כך הוא חזר בתשובה. אבל 22 שנה הוא היה מגדולי עובדי עבודה זרה. שאל אותו רבשי, אם אתה כל כך חכם, איך עבדת עבודה זרה? אמר לו מנשה, אם אתה היית בדור שלי, והיה לך את העץ הרע של עבודה זרה, אומר, את החלוק שלך היית מרים ורץ לעבוד עבודה זרה. אנחנו, אומר לו מנשה, אמר, אנחנו רצנו לעבוד עבודה זרה, אבל לא הרמנו את החלוק. בדרך קיבין, אולי נסתבך, אולי ניפול, ולא נצליח להגיע לזה. אבל לשלוט על זה אי אפשר היה לשלוט על זה. אמר לו, אתה גם את זה אתה לא היית יכול לעשות. אתה היית מרים את החלוק שלא תיקשל בחלוק, שלא תיפול. מהסיפור הזה אנחנו קצת רואים את גודל התאווה שהיה בעבודה הזרה. וצריך לדעת, אנחנו פשוט לא מכירים את זה היום. ברוך השם. אז האנשי כנסת גדולה שראו את הגודל העניין של התאווה של העבודה הזרה, הם החליטו שמבטלים את זה מן העולם. הם אמרו, לא מעוניינים שיהיה יצר הרע של עבודה זרה. והיה עוד יצר רע שהם רצו לבטל מן העולם, זה היה של התאווה הידועה, הם ביטלו גם את היצר רע של התאווה הידועה, אבל אחרי 3 ימים הם החזירו את זה. למה? הם ראו שאם אין יצר רע של תאווה, תרנגולת לא מטילה ביצה. 3 ימים לא היה ביצים בכל ארץ ישראל. אם אין תאווה, לא יולדים, גם החיות לא רוצים ללדת, אף אחד לא רוצה ללדת אם אין את התאווה הידועה. אז הם ראו שהעולם חייב את זה, החזירו את זה לעולם. החזירו את היצר הרע הזה לעולם, אבל יצר רע של עבודה זרה הם ביטלו. זה שהם ביטלו את היצר רע של עבודה זרה, יש לזה משמעות מאוד עמוקה. זה לא פשוט, זה לא סתם ביטלו איזושהי תאווה, אלא יש לזה משמעות מאוד עמוקה. כי אנחנו יודעים שהרצון של הקדוש ברוך הוא, זה להביא אותנו, את עם ישראל וכל אדם יהודי לעולם הזה. יש לנו יצר טוב, יש לנו גם יצר רע, והקדוש ברוך הוא חפץ במלחמה שלנו. הוא רוצה, בשביל זה הוא ברא את העולם. הכל ייגמר עוד מעט, תבוא גאולה זה ייגמר. אבל עד הגאולה, הקדוש ברוך הוא רוצה את המלחמה שלנו בין הטוב ובין הרע. ברגע שביטלו את היצר הרע של עבודה זרה, אז משמיים חייב להיות משהו, כוח של, שבא מצד היצר רע, מצד הטומאה, שמחליף את היצר רע של עבודה זרה. היה צריך לעשות פה איזה חילופין. כנגד מה שהיה בקדושה, כנגד עבודה זרה, כי זה לעומת זה עשה אלוקים, זה היה נבואה. הנביאים היה הכוח בקדושה כנגד העבודה זרה. ברגע שביטלו את העבודה זרה, התבטלה גם הנבואה מעם ישראל. לכן הנביאים האחרונים היו מאנשי כנסת גדולה. העבודה זרה התבטלה. עכשיו, משמיים צריך להוריד לעולם, כוח חדש, כוח אחר של היצר הרע שיעמוד כנגד הקדושה. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה בתוך המלחמה הזאת. מה היה המחליף של העבודה זרה? זה החוכמה והפילוסופיה היוונית. החוכמה והפילוסופיה היוונית ירדה לעולם ברגע שהתבטלה העבודה זרה. ובאמת, אם אנחנו בודקים, ואנחנו בדקנו את זה, בספרי ההיסטוריה, זה היה בדיוק באותם שנים שהם ביטלו, אנשי כנסת גדולה ביטלו את העבודה זרה, בדיוק באותם שנים, אז ביוון התחילו להתגלות כל החוכמות היווניות, הפילוסופיה היוונית. שהפילוסופים הראשונים היו כידוע אריסטו, אפלטון, סוקרטס, פיתגורס, ומי שזוכר את זה מהבית ספר העממי, משולש פיתגורס, אז זה הכל מאותה תקופה. זה היה מהתקופה של אנשי כנסת גדולה, וגם שזה לא היה טבעי, כי ביוון זה הייתה מדינה שעל כל תנועה שהם עושים היה להם אליל. היה להם אליל לנגרות, היה להם אליל לשידוכים, היה להם אליל לחתונה, לכל דבר היה להם אליל. היה להם בכל בית היה איזה 500 אלילים. כל דבר שהם היו עושים, הם היו עושים התקשרות עם איזה אליל. הרני מקשר הראשון בעולם זה היה אצל היוונים. הם היו אומרים, הרני מקשר את עצמי עם כל האלילים ובפרט עם האליל הזה. היה להם אליל האמת, כזה, כל הבחילות האלה, זה הכל היה שם. אז כל הזמן הם היו בהתקשרות עם האלילים. ופתאום, ובצורה מאוד לא מובנת, כי באמת אף אחד לא מבין את זה, בתוך תקופה קצרה, הם זורקים את כל האלילים, מתחילים ללכת בדרך של חוכמה, של הפילוסופיה היוונית. והם, עד היום, אף אחד לא יודע למה זה קרה. אבל אנחנו יודעים, כי אנשי כנסת גדולה ביטלו בעולם
את היצרה של עבודה זרה, אז עכשיו אין יצרה של עבודה זרה. אז הם זורקים את זה, פתאום הם רואים שזה שטות. ואז מתחילה לצמוח הפילוסופיה היוונית, והיצר הרע, החזק, השורש של הקליפה, של התאומה בעולם, מאז ועד הגאולה, זה החוכמה היוונית. אנחנו צריכים לדעת שכל החוכמה היום של תרבות המערב, זה הכל, הכל זה צמיחה, זה הכל בנוי על היסודות של החוכמה היוונית. גם אנחנו היום גם משתמשים במילים שבעצם מקורם בחכמים היוונים. כגון האקדמיה, האוניברסיטה, אנציקלופדיה, אולימפיאדה, ספורט, זה הכל מילים יווניות עתיקות, שעד היום אנחנו משתמשים במילים האלה, אנחנו אפילו לא יודעים מה המקור שלהם. כל המחשבה המערבית, כל המדעים, הכל זה המקור שלו בנוי על, על, על החוכמה היוונית, על הפילוסופיה היוונית. ובאמת, כמו שהרמב״ם אומר, הם היו חכמים. הם באמת היו אנשים חכמים. אבל, אומרים חז"ל, הם היו חכמים, זה נקרא חוכמה חיצונית. זה נוגד את התורה. התורה זה חוכמה פנימית, והחוכמה שלהם הייתה חוכמה חיצונית. אבל כשאנחנו אומרים את המושג הזה, חוכמה חיצונית, צריך להבין מה הכוונה, מה זה חוכמה חיצונית? למה אנחנו קוראים לחוכמה היוונית ולמדעים, אנחנו קוראים לזה חוכמה חיצונית. מה ההבדל בין התורה, שהתורה זה חוכמה פנימית, והחוכמה היוונית זה חוכמה חיצונית? כל המלחמה של יוון כנגד עם ישראל, זה היה רק בגלל הנקודה הזאת. בגלל שהם ראו שהתורה זה חוכמה פנימית, אז זה כל המלחמות היו. כי היוונים לא רצו להרוג את עם ישראל. וזה ההבדל בין הנס של פורים לבין הנס של חנוכה. אמן, זה כתוב גם, גם בהלכה, אמן, כל העניין שלו היה, כי הוא היה המלאקי, המלאק זה להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. הם רוצים רק להרוג אותנו, המלאקים. היוונים זה קליפה אחרת, זה תומה אחרת. מה הם רצו? הם רצו לבטל אותנו מהתורה. לכן הרבה נסחפו והלכו אחרי חוכמת יוון, מה שנקרא מתייוונים. אז אדרבה, היוונים היו עושים אותם לאנשים חשובים. הם אמינו אותם להיות שרים ומנהיגים, הם אמינו אפילו כהנים גדולים. הם היה תקופה שהם שלטו בארץ. הם אמרו, מי שרוצה להיות כהן גדול, שיהיה כהן גדול. אבל בתרבות שלנו, בדרך של החוכמה החיצונית. ובגלל שעם ישראל לא רצה לוותר, כי אותם אלה שנשארו כנעים לדרך התורה באמת, לא רצו לוותר על הנקודה של החוכמה הפנימית, על זה היו כל המלחמות. כל המלחמות, כל הגזרות של היוונים היו בגלל הנקודה הזאת. אבל זה צריך להבין מה כל כך בער, מה כל כך הפריע ליוונים, שהם כל כך לא יכלו לסבול את הנקודה של החוכמה הפנימית, ורצו להשליט בעולם את החוכמה החיצונית. כדי להבין את זה צריך להבין מה זה חוכמה חיצונית ומה זה חוכמה פנימית. הכל היסוד של חוכמת יוון זה שבאמת אדם צריך להשתדל להיות חכם גדול. אתם יודעים מה זה המילה פילוסופיה? מה המשמעות של המילה פילוסופיה? זה שתי מילים ביוונית. פילו וסופיה. פילו זה שואף, רוצה, משתוקק. סופיה זה חוכמה. משתוקק לחוכמה. זה פילוסופיה. אז אדרבה, היה להם אפילו תורה של ליקוטי הלכות. רצונות טובים והשתדלות ושאיפה להיות חכמים. אבל כל החוכמה של יוון זה נקרא חוכמה חיצונית. שהיסוד שלה זה אתה לומד, אתה לומד, אתה מלמד, הצלחת להיות פרופסור, אדרבה ואדרבה, נכבד אותך, נעריך אותך. אבל זה בלימוד. אתה יוצא מהלימוד, אז עכשיו אתה צריך לחיות לפי הרגשות הלב שלך. אין שום קשר בין המוח לבין הלב. החוכמה לא מחייבת את האדם בשום דבר. אתה עכשיו אתה לומד, אתה עכשיו אמרת שיחה עמוקה מאוד בפילוסופיה, אתה יוצא מזה, אתה הולך עכשיו לאכול, אתה הולך ליום יום שלך, כל המרבה בתאוות הרי זה משובח. אין שום קשר בין שני הדברים. אדרבה, הם התנגדו שיהיה קשר. כל המלחמה שלהם נגד, זה נקרא חוכמה חיצונית. כשאדם לומד חוכמה והיא נשארת רק בשכל, זה נקרא חיצוני. ומה זה פנימי? שזה כל התורה. זה התורה, כל התורה, זה שמה שאנחנו לומדים ומה שאנחנו מקיימים, זה להעיר לנו לתוך הלב. להעיר לנו אהבת השם בלב, להרגיש את הקדוש ברוך הוא, את הקשר עם הקדוש ברוך הוא בלב. וכדי להרגיש קשר עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא לקבל עול מלכות שמיים באמת, בפנימיות, זה שאדם מרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב. אבל אם לאדם יש מידות לא טובות, ואם יש לו תאוות לעולם הזה, הוא לא יכול להרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב. שאדם חושב כל היום, יש לו, הוא מאוד אוהב סוג של בשר. פעם מישהו אמר לי, אתה מדבר יותר מדי על לוגות.
אז נעזוב עכשיו את העוגות, נלך לבשרי, נתחיל לעבוד עם, עם המחלקה הבשרית. אז, אז עכשיו האדם אוהב איזה סוג של, של שניצל. יש שניצל מיוחד, זה הגיע עכשיו מטבח חדש, הגיע לארץ, הביאו את זה מאירופה, משהו מאוד מאוד משוכלל, כזה שניצל דורות לא היה בארץ. עכשיו, כשאדם מאוד מאוד אוהב את השליצל הזה, זה, יש, יש, יש גם עוד דבר, אומנם זה, זה מקרה הרבה הרבה יותר נדיר. זה כמעט לא מצוי, וברוך השם, זה כמעט לא מצוי, שאדם מאוד מאוד אוהב ממון. זה לא מצוי כמעט הדבר הזה. אבל אם כבר קורה כזה דבר, שאדם מאוד אוהב ממון, אז אני לא, אתם בטח לא מכירים את זה, אבל פעם נפגשתי עם מישהו, זה יש אחד ל-100,000 כאלה בארץ. אז הוא קם בבוקר, אז ישר הוא רואה את, הוא רואה את הצורה של הדולר. זה מצטייר אצלו במחשבה. ישר זה בצורה של הדולר. יש כאלה שאומרים, גם הרי אני, יש כזה התקשרות, הרי אני מקשר את עצמי לכל סוגי המטבעות שבעולם. עכשיו הוא מברר, היום בפלאפון הוא מקבל איזה מטבע, איזה סוג של שטר הכי חזק היום. היום, כל יום ויום הוא עושה התקשרות, ובפרט עם השטר החזק היום. אם היום זה היורו, עם כל המטבעות בעולם ובפרט עם היורו. עכשיו, כשהאדם נמצא במקום הזה, בבחינה הזאת, הוא לא יכול להרגיש את הקדוש ברוך הוא. זה לא הולך ביחד. הקדוש ברוך הוא אומר, תראה, אני רוצה שתעשו לי משכן, ושכנתי בתוככם. הקדוש ברוך הוא רוצה לשרות בתוכנו. צריך לדעת שיסוד כל קבלת התורה, זה לא קיבלנו תורה להיות פרופסורים לגמרא, או פרופסורים לקבלה או לחסידות. זה דבר גדול שאדם זוכה לחוכמת התורה. אבל כל חוכמת התורה זה, העיקר זה להאיר את זה בתוך הלב שלנו, להרגיש אהבה ויראת השם, להרגיש את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לשרות בתוככם, אני רוצה להאיר בתוככם את האור שלי. אבל אם אתה הולך כל היום ורק אתה חושב שאתה מתקשר פה עם, בבוקר היורו חזק, אז אתה אומר, אני מקשר את עצמי עם היורו, בצהריים עם הדולר, כי זה, היורו ירד, הדולר עלה. עכשיו, כשאדם הולך, כל מה הוא חושב את זה, הקדוש ברוך הוא אומר, אין לי מקום בלב שלך, אין לי איפה לשרות. אז לכן, התורה, היא מחייבת אותנו את המלחמה. ואנחנו כולנו מרגישים את זה. אדם קצת מתקרב, קצת מתקרב לתורה, קצת מתקרב לצדיק. כי רבנו מאיר בנו מאוד את הנקודה הזאת. אז כשאדם מתקרב, אז הוא רואה איזה מלחמות הוא עובר. כי על כל מידה ועל כל תאווה שיש לנו בלב, צריך לעבוד על זה עשרות שנים. זה אנחנו רואים בעצמנו, זה לא פשוט לצאת מההרגלים שלנו. אז היוונים שהגיעו לארץ, התחילו להכיר יותר מקרוב את המציאות של עם ישראל, וראו שזה התורה, זה היה להם סתירה לכל הדרך שלהם. כל הדרך שלהם זה היה, אנחנו אוהבים חוכמה. אתם רוצים, אנחנו מוכנים ללמוד איתכם. תלמדו אותנו גמרא, בקוריאה לומדים גמרא, אז גם ביוון היו לומדים גמרא. היום יש תלמידי חכמים מאוד גדולים בקוריאה. בקוריאה יש 50 מיליון גמרות התפיסו בשנים האחרונות. זה המלצה שכל אחד יתחזק בלימוד הגמרא, כי עוד מעט הם מתחילים לשלוח משלחות לארץ, יתפוס אותך קוריאנה באמצע הרחוב, ישאל אותך שאלה בגמרא. אתה יודע איזה בושה זה יהיה, אנחנו לא יודעים מה להגיד לקוריאנים. זה בדרום קוריאה, יש להם 50 מיליון גמרות. הם הולכים, מסתובבים ברחוב עם גמרות. בארץ אין כל כך הרבה גמרות כמו שיש בקוריאה. כשהיוונים אמרו, אנחנו מוכנים, תלמדו אותנו גמרה, אנחנו נלמד אתכם פילוסופיה, לא מוצא לכם ביניכם הפילוסופיה, לא נורא, אנחנו מוכנים ללמוד אתכם מה שאתם רוצים. רק בתנאי אחד, בתנאי שלא תוציאו את השטות הזאת מהראש שלכם. להעיר, להתחיל לעבוד על תאוות, להתחיל לעבוד על מידות כדי להרגיש קשר וקרבה עם הקדוש ברוך הוא, זה היוונים לא היו מוכנים, כי זה סותר את כל המהות שלהם. כל המהות שלהם זה החיצוניות, זה הפוך, זה תאוות העולם הזה, זה ליהנות מהעולם הזה. אני יכול עכשיו, אריסטו אמר, אני מוסר שיחה, יש סיפור ידוע מאריסטו. הסיפור, אנחנו לא יודעים, למרות שזה מובן מאוד הסיפור הזה,
יכול להיות שהסיפור הזה הוא לא מדויק, הוא לא מדויק בפרטים שלו, אבל העניין שלו בוודאי, בוודאי אמיתי. הסיפור הוא שפעם אריסטו היה לו עשרות אלפים תלמידים, אם לא יותר. ועד היום בכל העולם לומדים אותו. אפילו הרמב״ם אמר שהוא היה חכם גדול, אריסטו. יום אחד באו אליו הביתה, ראו אותו אוכל ציפור חיה. תולש לה את הגוף ואוכל את זה. העבר מן החי, אמרו לו, אתה? החכם הגדול? אמר, פה, באוניברסיטה. אז אני מלמד פילוסופיה, בבית אני אוכל עם כל התאוות. אין שום קשר בין שני הדברים. זה כל המהות של החוכמה היוונית. וכשהם ראו שכל הנקודה של דרך התורה זה בדיוק הפוך, זה כל חוכמה, כל מה שאנחנו לומדים, זה מחייב אותנו כדי לקבל עול מלכות שמיים, ולקבל עול מלכות שמיים באמת זה שאנחנו נלחמים עם התאוות שלנו, עם המידות שלנו, כדי לזכות להיות כלי להשראת השכינה, להרגיש את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב, שזה בעצם עיקר התכלית של כל התורה. כשהיוונים ראו את זה, על זה, זה סתר את כל המציאות שלהם. את כל מה שהם בנו בכל השנים האלה, זה סתר את זה, וכל המלחמות היו על הנקודה הזאת. על הנקודה הזאת היו כל המלחמות. מכיוון שכמו שאנחנו יכולים קצת להרגיש את זה היום, אפילו קצת יותר מקצת, להרגיש את הגודל הכוח של התרבות היוונית, הדרך הזאת, כי כל אדם יהודי אוהב חוכמה. מצד הנשמה שלנו אנחנו אוהבים חוכמה. מצד היצר הרע שלנו אנחנו אוהבים את העולם הזה. היוונים עושים לנו שלום. עם התרבות היוונית זה הכי קל. תלמד, תהנה מהחוכמה, ואחר כך תלך ליהנות מהעולם הזה. ומכיוון שזה מצא חן בעיני עם ישראל באותה תקופה, התחילה להתגלות ולהתפתח בעם ישראל המציאות והתופעה של המתייוונים. עם ישראל, אחוז מאוד גבוה מעם ישראל, קיבל על עצמו את כל הדרך הזאת, את כל התרבות של יוון, שעד היום יש את המושג הזה שנקרא המתייוונים. המתייוונים זה אלה שקיבלו על עצמם את כל דרך החיים, ואת כל דרך ההסתכלות על הדברים כפי שהיו היוונים. ואז, מה שהיה, התעורר מתתיהו וחמשת בניו. ומה הייתה ההתעוררות שלהם? מתתיהו ראה והבין שהסחף של יוון בתוך ארץ ישראל הולך ומתגבר בבחינה כזאת שלא תהיה שום אפשרות לעצור את זה. הוא ראה שעם ישראל הולך להיסחף אחרי התרבות היוונית ולא יהיה שום אפשרות לעצור את זה. והוא רצה לעשות משהו כדי להילחם כנגד הדבר הזה. אבל מה הוא יכול לעשות? יש לו חמישה בנים, יש פה מאות אלפים של יוונים, אחוזים מאוד גדולים מעם ישראל הולכים אחרי התרבות הזאת. מה הוא יכול לעשות? הוא יצא למלחמה כנגד היוונים, אבל צריך לדעת, להבין מה היה היסוד של המלחמה שלו. היסוד של המלחמה של מתתיהו זה לא היה לאו דווקא לנצח את המלחמות. הוא לא הלך על דעת זה שהוא ינצח. הוא הלך על דעת זה שהוא הולך לעשות מסירות נפש. הוא מוכן למות לכבוד הקדוש ברוך הוא כדי לגלות מחאה. או להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו מוכנים למות, אבל אנחנו לא מסכימים עם הדרך הזאת. כי יש כזה דבר, לפעמים יש מציאות של הידרדרות. שמעתי את זה מאחד מהצדיקים בדור, הרב זילברשטיין, שנמצא פה בחולון. לפני שנים שמעתי ממנו, היה איזה תופעה מאוד לא טובה, ואז הייתי שכן שלו, אז הוא אמר בבית כנסת ללכת לעשות מחאה כנגד זה. אז המחאה לא יכלה להועיל שום דבר. היינו כמה עשרות, ושם זה בכלל, לא היינו יכולים בכלל להשפיע על המצב הזה. אז הרב זילברשטיין אמר, אנחנו לא יוצאים כדי שאנחנו יכולים לשנות את הדבר. אנחנו יוצאים כדי להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא מסכימים. אנחנו הולכים לעשות מחאה כנגד זה, כלפי שמיה. שהקדוש ברוך הוא יראה, אנחנו לא מתעצלים. האם אנחנו היינו יכולים, היינו הופכים את זה. אנחנו לא יכולים להפוך את זה, אנחנו יוצאים החוצה כדי לעשות מחאה. שהקדוש ברוך הוא ידע, אנחנו לא מסכימים עם זה. אז הרב זילברשטיין אמר אז, שזה עצמו ממתיק את הגזרות מעל עם ישראל. כי אם הקדוש ברוך הוא רואה שאין אף אחד שמתעורר כנגד התופעות, אז זה מעורר דין קשה על עם ישראל. זה היה היסוד של מתתיהו. מתתיהו וחמשת בניו יצאו למלחמות כנגד היוונים, והם אמרו על דעת זה, נמות. כי הם ראו בפשטות שהם הולכים להרג במלחמות האלה. אבל הם אמרו, אנחנו הולכים למסור את נפשנו כדי שהקדוש ברוך הוא יראה, אנחנו לא מסכימים. ועל ידי זה להמשיך הרחמים על עם ישראל שיצאו מתוך המהלך של השטות הזאת, של הדמיון של המתייוונים. זה היה היסוד של מתתיהו. כדי להבין למה צריך מסירות נפש,
ומה מסירות נפש פועלת, אז נראה את הנקודה הזאת קצת יותר לעומק. קצת נבין אותה קצת יותר לעומק. כתוב, אומר רבנו הארי הקדוש, בספר שנקרא שער הכוונות, אומר, הלכה בהלכות תפילה. יש הרבה סידורים, בפרט סידורים ספרדים, שזה גם מובא ההלכה הזאת. אבל לא יודעים את, קצת את המקור שלה וגם את, את ההרחבה של ההלכה הזאת. יש שני מקומות בתפילה, בעיקר זה שני מקומות, יש יותר, אבל בעיקר זה בשני מקומות. מתי שאנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, שאנחנו גומרים להגיד אחד, זה מקום הראשון. המקום השני שאנחנו אומרים, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. אומרים את המילה באהבה. אז בשני המקומות האלה, האדם צריך לכוון שהוא מקבל על עצמו ארבע מיתות בדים. שהוא מוכן לקבל לעצמו למות לכבוד הקדוש ברוך הוא. זה אומר הארי הקדוש, שאדם שמכוון במקומות האלה, שהוא מוסר את נפשו לכבוד הקדוש ברוך הוא, אין לך כפרת עוונות והמתקת דינים יותר גדולה מזה. זה צריך לדעת, זה עצה מופלאה מאוד. שהאדם רק חושב, מצייר בדעתו, בכלל, אבל בפרט בשתי המקומות האלה, תשימו לב באיזה שני מקומות, באחד ובאהבה. שניהם 13 וביחד זה 26, כמעניין שם הוויה. אבל הנקודה היא, למען שמו באהבה לגלות את האחדות, לגלות את שהקדוש ברוך הוא אחד בעולם, ואין עוד מלבדו. אז בשני המקומות האלה, כדי, אנחנו רוצים, כדי לפעול את מה שצריך לפעול במקומות האלה, אז עיקר הפעולה היא על ידי שאדם חושב בדעתו, אני מוכן למות לכבוד השם. אומר רבנו הארי הקדוש, וטוב שיצייר האדם, שאדם מתחיל לראות שהורגים אותו. כמה שאדם יכול לסבול את זה. לא כל אחד יכול לסבול את זה. אבל כמה שאדם יכול לסבול את זה, שיצייר בדעתו, עכשיו, שירגיש ממש, מוצאים אותו להורג. והוא אומר, אני עושה את זה בשמחה לכבוד השם. אז אומר הארי הקדוש, שזה עושה פעולה עצומה ונוראית בשמיים. וזה נקרא מסירות נפש. החשמונאים, רבנו מביא את זה בליקוטי מורן, שיש זמנים, שזה עושה המתקת דינים. כשאדם חושב את זה, זה ממתיק דינים מעל עם ישראל. יש זמנים שזה לא מספיק, ואז חס ושלום יש הריגות בעם ישראל. וזה עשרת הרוגי מלכות, שהיו צריכים להרג בשביל להמתיק את הדינים. החשמונאים יצאו למלחמות על דעת זה. על דעת לגלות את האחדות של השם שירגו אותם. הם מוכנים למות לכבוד הקדוש ברוך הוא. זה צריך להבין מה הסיבה שמסירות נפש כל כך פועלת. למה דווקא מסירות נפש היא פועלת כזאת היא פעולה גדולה? וגם למה אנחנו אומרים, למה אנחנו קוראים לזה מסירות נפש? מה הכוונה למסור את הנפש? אז אמרנו קודם שהחוכמה היוונית היא כל העניין שלה זה שכל בלי לב. הלב בעולם הזה, בתאוות העולם הזה, השכל באיפה שהם רוצים שיהיה. כשאנחנו מקבלים על עצמנו את תאוות העולם הזה, את התרבות היוונית, אנחנו עושים מסכים, יש מסכים בינינו, בין הלב לבין הקדוש ברוך הוא. לכן אדם רואה, אנחנו כולנו רואים את זה. אנחנו לפעמים לומדים תורה, אנחנו משתדלים לקיים מצוות, אדם בא להתפלל ולא מרגיש שום דבר, הוא לא מרגיש קשר עם הקדוש ברוך הוא. למה אנחנו לא מרגישים קשר עם הקדוש ברוך הוא? כי יש מסך, יש מחיצה בינינו לבין השם. המסך הזה, ממה הוא בנוי? ממה שנקרא הנפש הבהמית. הנפש הבהמית, זה הרצונות של העולם הזה, לא נותנים לאדם להרגיש את הקדוש ברוך הוא. מה זה מסירות נפש? מסירות נפש זה שהאדם מוותר על ההרגילים שלו, מוותר על הנוחות שלו, מוותר על הרצונות שלו, לכבוד הקדוש ברוך הוא. זה נקרא מסירות נפש. זה לקחת את הנפש הבהמית ולמסור אותה לקדוש ברוך הוא. מצד הנפש הבהמית, אדם רוצה עכשיו לאכול. לאכול שניצל, לאכול עוגות, לרדוף כל היום אחרי ממון, אחרי תאוות העולם הזה. זה מצד הנפש הבהמית. ברגע שאנחנו מוותרים על זה ונלחמים עם זה, אנחנו לוקחים את הנפש הבהמית, אנחנו מעלים אותה לקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מוותרים על זה, מוותרים על ההנאה ועל התענוג שיש מזה בשבילך, לכבודך. לכן זה נקרא מסירות נפש. זה מה שהארי הקדוש אומר. אין לך דבר יותר גדול לכבוד השם שאדם מוותר על הרצונות שלו, מוותר על התענוגים שלו. כי זה הכי קשה, כולנו מרגישים את זה. אדם עכשיו אדם יש לו... יש לו פה איזה שניצל, והוא כל כולו רק רוצה עכשיו לעשות, להעלים את השניצל, לעשות ביאור, ביאור לשניצל מן העולם. והוא מוותר על הרצון הזה. אז כאן אנחנו יכולים, כולנו מבינים איזה קושי, איזה צער יש בלב של האדם, ברגע שהנה, הכל מוכן פה,
אדם יש לו עכשיו תאווה, יש לו רצון לדבר הזה, לדחות את זה ולוותר על זה, זה גורם צר. לפעמים יש אנשים שאנחנו כולנו יודעים את זה, יש תאוות שאדם מרגיש כמעט בהרגשה של מוות. אם אתה לא נותן לי עכשיו את התאווה, אז אני כמעט מת. זה נקרא שאדם מוותר על הרצונות, התאוות האלה. לכבוד השם, זה נקרא מסירות נפש. וזה הדבר שהכי הכי פועל למעלה. הכי פועל למעלה זה שאדם מוותר על הרצונות שלו. וצריך לדעת שאנחנו גם צריכים את העבודה הזאת, אבל צריך להיזהר בה. שלא לעשות את זה יתר על המידה. כי אם אדם ילך יותר מדי במסירות נפש, היצר הרע מחכה בפינה, והוא יכול מחפר עבור מה שהוא יכול לעשות לנו. לכן צריך ללכת בדרך הזאת במעט. במעט, בדברים קטנים. בדברים קטנים. עכשיו הנה, יש פה עכשיו 6 פרוסות לחם. ואני רגיל כבר דורות, שנים, לא רק בגלגול הזה, גם בגלגולים הקודמים הייתי אוכל כל הסעודה, 6 פרוסות לחם. המסירות נפש זה לאכול הפעם 5.5 פרוסות. לוותר על החצי, לוותר על קצת. מכיוון, הקצת זה הרבה. הוויתור על קצת מההנאות שלנו, אם אדם ילך ויחליט שהוא מוותר על כל ההרגלים שלו, היצר הרע יעזור לו בזה, ואחר כך מה שהוא יעשה לו, הוא יהפוך אותו מאוד מאוד, כי זה מסוכן. רק מה כן? אדם יכול ללכת בדברים קטנים. בדברים קטנים לוותר. קצת לוותר על איזשהו הנאה. וזה דבר גדול, זה פועל הרבה מאוד. זה נקרא מסירות נפש. והחשמונאים, מכיוון שהם יצאו מנקודה מאוד אמיתית, מאוד, מאוד לשם שמיים, והיו מוכנים לעשות המסירות הנפש הכי גדולה. המסירות נפש הכי גדולה בעולם זה שאדם מוכן למות לכבוד הקדוש ברוך הוא. בפועל, יצאו למלחמות בפועל כדי למות לכבוד השם, וזה פעל את כל העניין של חנוכה. כל מה שיש לנו חג, החג שמשלים את כל המצוות של התורה. זה נקרא סוד הכתר העליון. חנוכה זה סוד הכתר העליון. האור הכי גבוה בפנימיות מכל החגים זה חנוכה. אומר בעל הרוקח, בעל הרוקח, הוא כותב, וכל גדולי ישראל מסכימים עם מה שהוא אומר, הוא אומר, כל מה שאני כותב לכם זה מפי אליהו הנביא. זה תורה, מה שכתוב בספר הרוקח, זה תורה שהרוקח היה מתקופת הראשונים, כל מה שהוא כותב, הרוקח, זה הכל מאליהו הנביא. הוא אומר, ואליהו הנביא גילה לי את סוד הנרות של חנוכה. בסך הכל כמה נרות אנחנו מדליקים בחנוכה. ביום הראשון 1, 2, אז יש כזה סדרה, בסך הכל אנחנו מדליקים 36 נרות. עם השמש, בלי השמש. הוא אומר בלי השמש. 36 זה בלי השמש, כי זה, השמש זה שמש. יש לו תפקיד, אבל זה לא מנרות חנוכה. אומר הרוקח, אני אגלה לך את הסוד של ה-36 נרות. אומר, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז כתוב, מה הדבר הראשון שהוא ברא? בבראשית, הפסוק הרביעי בספר בראשית. ויאמר אלוקים, יהי אור ויהי אור. אז הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא ברא, זה את האור. אז הוא ברא את האור. מתי הקדוש ברוך הוא ברא את השמש ואת הירח ואת 11 הכוכבים? מתי הוא תלה אותם ברקיע? אז אם נסתכל בפרשת בראשית, זה היה ביום רביעי. ביום רביעי הוא תלה את השמש ואת הירח. מה העיר לפני זה? בסדר, עכשיו יש ביום רביעי שמש וירח וכוכבים, הם עירים בעולם. אבל האור נברא ביום הראשון. איזה אור עיר ביום הראשון? אומר הרוקח, אומר ככה, עד יום רביעי, שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, עיר בעולם האור הגנוז. האור שהתגלה לעתיד לבוא, שזה כל סודות התורה והתורה של המשיח שכלולה בה, ועוד אין סוף בחינות יש בזה, זה עיר עד שהוא תלה את המאורות ברקיע. מיום רביעי של הבריאה, מהבוקר שבנץ של יום רביעי, התחילה השמש להעיר. אז עכשיו העולם מואר מהשמש. אבל לפני זה, ביום ראשון, שני, שלישי, עיר האור הגנוז. אומר בעל הרוקח, בוא נחשב כמה שעות האור הגנוז עיר בעולם. כמה שעות? יש לנו 3 ימים, אז כמה שעות זה? 36. למה 36? כי זה לא 24 שעות. ואי ערב ואי בוקר, יש יום ויש לילה. היום הוא חצי, זה 12 שעות. אז 12 שעות כפול 3, עיר בעולם האור הגנוז. אז 36 שעות עיר האור הגנוז. אומר בעל הרוקח, זה הסוד של ה-36 נרות של חנוכה. שבנרות של חנוכה, ממשיך, הקדוש ברוך הוא ממשיך לעולם. בזכות המסירות נפש של מתתיהו ובנר, בזכות המסירות נפש של החשמונאים, אז אומר בעל הרוקח, בזכות זה הקדוש ברוך הוא מאיר בעולם את האור הגנוז שיהיה לעתיד לבוא. יבוא המשיח צדקנו, כבר נתחיל להכיר את האור הגנוז. אומר אחד המפרשים, אבני שכר, אומר חידוש גדול מאוד.
אומר, למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו מפיצת חנוכה שנקראת חינוך, כדי לחנך אותנו ולהרגיל אותנו לאור הגנוז. לכן החצי שעה שיושבים מול הנרות, אז לכוון בזה מצוות חינוך, מצוות חינוך, הרי אנו מכוונים לקיים מצוות חינוך, לקבל את האור הגנוז שיהיה בזמן הגאולה. כך אומר רבני שכר. לכן החנוכה נקרא על שם החינוך. אז כשאדם מוסר את הנפש לכבוד הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בשבילך אני מאיר את האור הגנוז. אז זוכים לאור הגנוז. והמצוות, המצווה שבסך הכל יש לנו שתי מצוות בחנוכה. זה הלל בבוקר, והלל, יש לנו גם עוד מועדים, אז אנחנו מכירים את ההלכות של הלל, ועוד מצווה אחת, חנוכיה. לכאורה, זה נראה המצווה הכי פשוטה בעולם. להדליק את החנוכיה, ברוך השם. ובמצווה הזאת, יש הכי הרבה קושיות ופלפולים במצווה הזאת. אומרים הצדיקים, למה על המצווה הזאת של החנוכיה יש כל כך הרבה קושיות ופלפולים? זה אין סוף, אין סוף קושיות ופלפולים יש על זה. כל שנה זה רק מתרבה. המרן בית יוסף, רבי יוסף קארו, שאל שאלה אחת. שאלה אחת פשוטה. אז כל שנה יש עוד 50 תירוצים. לפני כמה שנים יצא ספר עם 300 תירוצים על הקושייה של הבית יוסף. אבל יש כבר קושיות על התירוצים. אז עכשיו מתחילים לכתוב ספרים על התירוצים של הבית יוסף וקושיות על התירוצים, ומתרצים את הקושיות על התירוצים. והפלפול הולך ומתרבה. אומרים הצדיקים, מה הסיבה? מכיוון שהיוונים רצו לבטל את התורה שבעל פה. הקדוש ברוך הוא אמר, אני אתן כזה אור וכזאת מצווה שכל הזמן היא תתרבה. אז זה שיש כל כך הרבה חוכמות ופלפולים וקושיות ותירוצים על החנוכיה, אז צריך לדעת שזה מכוון משמיים להרבות את התורה. הקדוש ברוך הוא אמר ליוונים, אתם רציתם לבטל את התורה? אתם דרככם אני ארבה את התורה בעם ישראל. וזה המצווה שמשלימה את כל המצוות. כי במניין המצוות, חנוכה זה המצווה האחרונה שתוקנה. יש לנו 613 מצוות מהתורה, ועוד 7 מדרבנן. המצווה השביעית, האחרונה של חכמים, זה הייתה מצוות חנוכה. כי השש מצוות לפני זה, זה עירוב ונטילת ידיים, וברכות ותפילות, שזה גם מדרבנן, אז זה תוקן לפני זה. המצווה האחרונה שתקנו, זה המצווה של חנוכה. אז ביחד זה יוצא 613 ועוד 7, אז מה המספר של המצווה הזאת? 620, כמניין כתר. אז כתוב, אומרים הצדיקים, וזה משלים את הכתר של הקדוש ברוך הוא. החנוכה משלימה את הכתר של הקדוש ברוך הוא. אז עכשיו נראה קצת שבתוך הפרטים של המצווה הזאת, יש למעשה את כל הסוד של הגאולה וכל הסוד של המסירות נפש של החשמונאים. דבר ראשון, יש במצווה הזאת, במצוות חנוכה יש נקודה מעניינת, שאין את זה באף מצווה, יש, בהרבה מצוות יש עיקר המצווה ויש עידור המצווה. יש כזה דבר שנקרא להדר, לעשות את המצווה הזאת בעידור. בחנוכיה יש דבר שאין במצוות אחרות. מה זה? מאדרין מן המאדרין. יש עידור ויש עידור על העידור. אז בסך הכל יש לנו 3 דרגות במצוות חנוכה. מעיקר הדין, יש מעיקר הדין לא בדיעבד. עיקר הדין, מה זה עיקר הדין במצוות החנוכיה? שכל הבית מדליק כל השמונה ימים רק נר אחד. כל השמונה ימים מדליק נר אחד. יש המהדרים, המהדרים זה שמדליקים, כל אחד מבני הבית מדליק כל יום נר אחד. זה נקרא ההידור המצווה. המהדרין מן המהדרין זה שמוסיפים והולכים, שכל יום מוסיף עוד נר. מה שאנחנו עושים היום, שאנחנו מדליקים כל יום עוד נר אחד, זה נקרא ההידור השני. כי אנחנו רוצים להדר בכל ההידורים. אז נקרא מהדרין מן המהדרין. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שכל הסוד של ההתקשרות עם הצדיק יש בשלוש הדרגות האלה. כי זה צריך, אמרנו שהאור של חנוכה זה אור הגנוז. זה אומר רבי נתן, שהרי מאיפה נעשה, באיזה דרך נעשה הנס של של הפח השמן, שמצאו פח שמן חתום בחותמו של כהן גדול, כי היוונים טימו את כל השמנים. וזו שאלה גדולה. היוונים באו לבית המקדש, עכשיו מלחמות, אין שם כל כך יישוב הדעת. הם באים, הם מחפשים את כל השמנים בבית המקדש לטמא אותם. מאיזה עניין יש להם, ליוונים, לטמא את כל השמנים? בשביל מה מלכו? רק מפה רואים את החוכמה שלהם. הם ידעו את הסוד של השמן. הם ידעו שהשמן של החנוכיה זה האור של התורה. כל מה שהם רוצים זה לבטל את התורה בעם ישראל. הם הלכו לצייר אותנו לבטל את כל לטמא את כל השמנים.
לתמת כל השמנים. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, זה הטומאה שחוכמת יוון מכניסה בתוכנו, זה הקרירות שהחוכמה היוונית מכניסה בתוכנו, זה נקרא שטימו את כל השמנים. ויש להם כזאת חוכמה שאפילו תלמידי חכמים הם יכולים להכניס בהם טומאה, אמנם בדקות, אבל כל הנקודה של קרירות הלב בעבודת השם, זה הכל נמשך ממה שהם טימו את כל השמנים. אבל יש פח אחד של שמן שהם לא יכולים לגעת בו, וזה הפח של צדיק האמת. זה נקרא הפח שמן חתום בחתמו של כהן גדול, שכמה טומאה שתהיה בעולם, בנקודה של התורה, בדעת, בקדושה של צדיק האמת, הם לא יכולים לגעת בזה. לכן הפח שמן, שהוא בבחינת עושה את כל הניסים, את כל הישועות וגילוי התורה בעם ישראל, זה בעצם האור של הצדיק בעצמו. זה הפח שמן שחתום בחתמו של כהן גדול, זה סוד הצדיק האמת. אומר רבי נתן, כל העניין שלנו זה לחפש את הפח שמן הזה. כל העניין שאנחנו נוסעים לאומן, ומקשרים את עצמנו עם רבנו, ולמדים את התורה של רבנו, כדי לזכות להדליק את החנוכיה בתוכנו, את האור של הדעת שלנו, שנדליק את זה מהפך שמן של, ה, של, ה, של, ה, של הכהן הגדול, של צדיק האמת. זה כל החיפוש שלנו. אז אומר רבי נתן, מכיוון שכל הנקודה של הפך שמן, וזה הפירוש האמיתי, הנקודה של הפך שמן זה ההתקשרות עם הצדיק, אז הוא אומר, השלוש דרגות בקיום המצווה, זה שלוש דרגות בהתקשרות עם הצדיק. יש אדם שברוך השם, כבר מכיר את הצדיק, הוא כבר יודע, הוא יודע מרבנו, הוא קצת לומד ליקוטי מוהר"ן, קצת מקיים את העצות. אבל הוא אומר, אני יוצא מעיקר הדין. אני יוצא, זה נקרא לה מעיקר הדין. כל הבית להדליק נר אחד. יש כאלה שמתחילים כבר לקרב את הרחוקים. זה דבר גדול. זה נקרא מהדרין. זה כל בני הבית מדליקים. אומר רבי נתן, זה הרמז שאנחנו מקרבים את בני הבית, מקרבים את החברים שלנו, מקרבים עוד מבני ישראל לצדיק. אז זה נקרא מהדרין, שכולם מדליקים, כל אחד מדליק, זה כל אחד מתקשר עם הצדיק. אומר רבי נתן, אבל העיקר העיקרים זה להיות בבחינת מוסיף והולך. כל יום זה להיכנס ולזכות לאור של הצדיק יותר ויותר. מה זה נקרא לזכות לאור של הצדיק? רבנו אומר בספר בחיים מוהר"ן, רבנו אומר, אני סוד. ואני סוד כזה, שגם שאני מגלה אותו אני סוד, אני נשאר סוד. זה העניין של רבנו. זה סוד שגם שהוא מתגלה, הוא עדיין סוד. אבל רבנו בלשונות שלו, תמיד רמז על דברים מאוד עמוקים. הוא אמר כזה דבר, אבל בעצם הוא רמז על דבר עמוק. אומר רבנו, כמה שתקבל ממני, וכמה שתזכה, והצדיק יכול לתת, הנשמה של הצדיק יכולה להעיר בנו אין סוף, כל הזמן, את כל העניין של הצדיקים, בפרט רבנו, בדורות שלנו זה לתת לנו עוד דעת ועוד רצונות ועוד התחזקות להתקרב לקדוש ברוך הוא. רבנו אומר, אני רוצה לתת לכם, אני אתן לכם, אבל אף פעם אל תגידו, הגעתי. אתה אומר, הגעתי, זהו, הכל בסדר, נהיית עכשיו אדמור. אתה יודע מה, 80% אתה אדמור. אתה אחד מחשובי מזכי הרבים בדור. פתחת מפעלי חסד, יש לך ישיבה, תמרה דאטרה, אתה עשיר, לא משנה מה. עכשיו, בגיל, בסדר, אדם, מעל תשובה, 20 שנה, הוא עבד הקדוש ברוך הוא, הוא כבר עבר את גיל 36, די, צריך לנוח כבר, אני כל פעם אני אקום חצות, כל פעם אני אהיה בעל תשובה מההתחלה, די, אני כבר בגיל מבוגר. עכשיו אני צריך קצת לנוח, חיים שקטים, חיים רגועים, ביקש יעקב אבינו, לשבת בשלווה. אז יוסף התרגז עליו, קפץ עליו רוגזו של יוסף, הצדיק מתרגז על מי שרוצה לשבת בשלווה. אז כל הנקודה זה שרבנו רצה מאיתנו, רבי נתן אומר, בעלים לתרופה. רבי נתן אומר שכל מה שרבנו רצה זה כל יום אתה בא על תשובה מחדש. תהיה 50 שנה כבר, יש כאלה שבעלי תשובה אחרי 10 שנים, אחרי 15 שנה, הם אומרים, הכבוד שלהם זהו, שהם כבר הם כמו לא בעלי תשובה. הוא אומר, כל זה טוב ויפה. אבל אם אתה מתקרב לרבנו, אתה תקבל מכות על הדבר הזה. רבנו רצה שכל יום נהיה בעלי תשובה. כל יום נחזור בתשובה מחדש, להתחיל את הכל מההתחלה. וזה נקרא מוסיף והולך, שאדם מוסר את הנפש. רואים בהתחלה, שאדם מקבל אור של הקרבה לקדוש ברוך הוא, אז הוא מרגיש הרבה התחזקות, התעוררות. רבנו אמר, רוצה שכל הזמן אנחנו נהיה בבחינה הזאת. יש ירידות, אז מחכים, ממתינים. זה ודאי שצריך להמתין. אבל הנקודה היא שרבנו לא רצה שנהיה סקנים. מה זה סקנים? סקנים מתחיל מזה שאדם אומר, הגעתי. ברוך השם, תראה, אני כבר שנים, עבר עליי מה שעבר עליי. יש לי כבר, ברוך השם,
תלמידים, יש לי כסף, אני מחזיק מוסדות תורה, אני מזכה את הרבים, יש לי גמח לעזור לחצי מחולון, ברוך השם, עכשיו צריך לשבת בשלווה. אם היית בראש השנה, באותה שנה, שאתה אומר את זה, אני רוצה לשבת בשלווה, אם היית באותה שנה, בראש השנה באומן, הסתכנת, הסתבכת עם רבנו. כי רבנו לא רוצה שיהיה לנו מנוחה בעולם הזה. רבנו, כל הנקודה של רבנו זה כל הזמן להתחדש. זה כל הזמן, והצדיק כל הזמן נותן עוד ועוד. לכן רואים אצל, תמיד היה אצל התלמידים של רבנו, בגיל מבוגר הם היו עוברים דברים שאף אחד לא מבין. רבנו היה מעביר אותם מהצד הזה של כדור הארץ, לצד הזה של כדור הארץ. וכל זה למה? כי ברגע שלאדם יש לב שבור, כתוב בעל התניא, מביא את זה בספר התניא, הוא מביא את זה בשם, כמדומני, המגידו, הבעל שם טוב. הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו שישבר, הוא רוצה את הלב שלנו שבור. למה? למה הוא רוצה שיהיה לנו לב שבור? כי בפנימיות, לב שבור זה עיקר הכלי לקבל את האור של התורה ואת האור של הקדושה. לכן, כשאדם מתקרב לצדיק, אז הצדיק מתחיל לברר אותו, מתחיל לברר אותו. הוא יכול להיות, באמת הוא יכול להיות אדם חשוב שפועל כל מיני פעולות, אבל הוא בכלל לא ידע מזה, למה כל שנייה ישברו אותו מכיוון אחר. הוא בכלל לא ידע מה שהוא עושה. כי אין קרוב לפני הקדוש ברוך הוא, אין שלם וקרוב לפני הקדוש ברוך הוא כאותם כלים שבורים. אז כל הנקודה הזאת שעוברים אצל רבנו מעברים, זה נקרא למהדרין מן המהדרין. זה בחינת מוסיף והולך. אז הדעת של האדם, הקדושה של האדם כל הזמן רק הולכת ומוסיפה. וצריך לדעת אצל רבנו הדבר שהכי הכי רבנו לא אהב זה זקנים. מה זה זקן? זקן זה שבן אדם אומר, הגעתי ואני רוצה לשבת בשלווה, ברוך השם, כמה שנים התייגעתי, השתדלתי, הייתי נוסע לקברות צדיקים, הייתי כאן לפעמים בחצות, לא יודע, מסרתי את הנפש בכל מיני בחינות, די, מספיק, אני כבר בגיל 36, 36 זה כבר גיל מבוגר, יש לי כמה אנשים שקוראים לי הרב, או מזכה הרבים, מספיק. אז אם היית בראש השנה באומה, זה בעיה. רבנו, עכשיו הסתבכת עם רבנו. וזה נקרא רוגזו של יוסף, כי יוסף זה נקרא הצדיק האמת, הרוגז שלו קופץ על האדם ברגע שאדם רוצה את זה. אז אומר רבי נתן שזה עיקר המעלה. עיקר המעלה אצל רבנו זה כל הזמן התחדשות. זה כל הזמן להתחדש, וההתחדשות הזאת, אומר רבנו יש תורה, שרבנו אומר שלשבור את כל התומה בעולם, את כל הקליפות בעולם, זה דווקא על ידי ההתחדשות הזאת. אז אדם כל הזמן מתחדש, אז על ידי זה הוא שובר את כל כוח התומה בעולם. אז זה בחינה אחת בהלכות החג. דבר נוסף, שאנחנו מתבוננים במצווה של חנוכה הזה, נראה איך אנחנו עושים את זה. ידוע שבחג החנוכה יש המקובלים מכוונים הרבה מאוד כוונות, כי יש כל כך הרבה סודות בחג, אז יש בזה הרבה מאוד כוונות. אז בברסלב תמיד קנאים, מקנים. רואים שיש הרבה כוונות, אנחנו לא יודעים לכוון את זה, אז מקנים. אז בברסלב יש גם כן, אז פיתחו כוונות של ברסלב. אז צריך לדעת, יש כוונות של ברסלב, עכשיו אנחנו הולכים ללמוד שאר הכוונות של ברסלב, הלכות חנוכה. הדבר הראשון זה, שאומרים את הברכה הראשונה להדליק נר חנוכה, אז גם זה כתוב בסידורים, לכוון שם קדוש, נחל. ראשי תיבות, להדליק נר חנוכה, ראשי תיבות זה נחל, צריך לכוון שזה אור הצדיק האמת, נחל נובע מכוח חוכמה. אבל לפני זה, כשהמקובלים באים להכניס את השמן, שמים את הכלי בתוך המנורה, בתוך החנוכיה, שמים את הכלי, שמים בתוכו שמן ופתילה. אז צריך לדעת שיש בזה הרבה כוונות. בהכנה, עוד לפני הדלקה, יש כוונות. אז יש גם בברסלב כוונות. אז אנחנו לוקחים כלי, שמים שם השמן, ובתוך השמן שמים פתילה. הכלי לכוון, מה זה הכלי? הכלי זה לקבל את השמן. אז נתחיל מהשמן, להסביר מה זה השמן. השמן זה נקרא חוכמת התורה. וצריך לדעת, כל שמן זית מרמז על חוכמת התורה, זה אומרת את זה הגמרא במסכת מנחות, בדף פ"א. הוא מספר את הגמרא שפעם, זה סיפור שלם, יואב בן צוריה לקח אישה מתקוע, הוא רצה לעשות איתה משהו לדוד המלך, הוא אמר איזה, לעשות איתו איזה תרגיל מסוים, לעבוד על דוד המלך, לטובה, הייתה לו כוונה לטובה. אבל דוד המלך היה יותר חכם מהם. אבל על כל פנים הוא לקח אישה מתקוע. שואל את הגמרא, למה הוא לקח אישה מתקוע? מה הסיבה שתקוע זה היה צריך ללכת לחפש אישה מתקוע? למה הלך? אומר את הגמרא, מכיוון שבתקוע זה היה יישוב ליד ירושלים, היה שם מטעי זיתים, והיה שם שמן מאוד משובח שהיו לוקחים אותו לבית המקדש.
את השמן שלהם, למנורה, למנחות. היו לוקחים את השמן מתקוע. אז אומרת הגמרא, מכיוון שהיה הרבה זיתים ושמן בתקוע, אנשי תקוע נהיו חכמים. לכן הוא לקח אישה מתקוע. אז מכאן לומדים ששמן זית מסוגל לחוכמה. זה, מפה רואים את החשיבות להדליק את הנר לרבנו, בשמן זית. כי מי שמדליק שמן זית לנר התמיד לרבנו, זה מסוגל לחוכמה. אז השמן מרמז על עניין החוכמה. זה סוד השמן שאנחנו שמים במנורה, בחנוכיה. אבל את השמן שמים בתוך כלי. אז צריך כלי. לחוכמה של התורה צריך כלי. אומר רבי נתן, וזה יסוד מאוד גדול, עיקר הכלי לקבל את חוכמת התורה, את החוכמה של השם, זה שאדם רוצה את זה, זה הרצונות. שאדם רוצה להשיג את החוכמה של התורה, זה עושה את הכלי. אז ששמים את הכלי בחנוכיה, לכוון שזה רצונות. רק שמים את השמן, לכוון שזה החוכמה של התורה. אז האדם לא יכול לקבל חוכמה של התורה, אלא כן הוא רוצה את זה. לכן זה עיקר, צריך לבקש מהשם, השם תזכה אותי, שאני אבין. לכן יש בתפילה, אנחנו אומרים, הער עינינו בתורתך. החתם סופר היה אומר שביום שהוא לא מכוון בתפילה, והער עינינו בתורתך, באותו יום היה מרגיש קרירות בלימוד התורה. הוא היה בוכה שם, החתם סופר, שהיה אומר את זה. זה הכלי, זה הרצונות, השמן זה החוכמה. עכשיו צריך להדליק את זה, שמים פתילה. מה זה הפתילה? הפתילה זה אותיות תפילה. בלי תפילה אי אפשר להעיר את התורה. אז שמנו שמן, שמנו כלי, קיבלנו את החוכמה, אבל זה לא בוער. האדם לא מרגיש שום דבר בלב. בלי הפתילה, האדם לא ירגיש שום דבר בלב. רבנו אומר שהאדם לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב, יכול להיות שהוא חכם, הוא תלמיד חכם. הוא לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב. אין לו את ההתלהבות, את ההתעוררות, את אהבת השם. אז אומר רבנו, למה הדבר דומה? אומר שהכינו, שבא יום אחד, היה מאוד קר ברוסיה, אוקראינה, שם מאוד קר בחורף. אז הכינו מרק, עשו את המרק הכי טוב בעולם. עשו את המרק, לא היה כזה מרק טוב בעולם. רק מה, ביום, במינוס 17 מעלות, הביאו את המרק. האמא הגישה את המרק לבני הבית, הביאה אותו קר. יוצא אותו מהמקרר והביאה אותו כך. אומר רבנו, שאדם אין לו התלהבות הלב, אין לו את הפתילה, אין לו את התפילה, אז אומר רבנו, זה כמו להגיש מרק, מרק קר, מרק הכי טוב בעולם, מרק קר בחורף. אומר, מי רוצה לאכול מרק קר? כל העניין שהוא יהיה חם של המרק. אז התפילה זה החום, זה לעורר את הלב בהרגשה ובאהבת השם. אז זה סוד התפילה, הפתילה, התפילה. אבל שמנו את הכלי, שמנו את השמן, שמנו את הפתילה, עדיין שום דבר לא קרה. עכשיו צריך לבוא הרגע שהשכינה רוצה לקבל את כל האורות שלה. אתם יודעים למה אנחנו מדליקים את זה בחמש? בחמש, צריך להדליק את החנוכיה בשעה חמש. אתם יודעים למה מדליקים את זה בחמש? אומר רבן נערי שבשעה חמש השכינה יורדת להעיר לעולמות התחתונים. היא נמצאת בעולם האצילות, עכשיו היא יורדת למטה. יש לה ירידה מיוחדת, היא יורדת. כשאנחנו מדליקים את הנר חנוכיה, אנחנו נותנים לה הרבה מאוד תוספת אורות. נותנים לה תוספת אורות, היא יורדת עכשיו עם תוספת אורות, היא מהירה. תראו נראה למי היא מהירה. היא מהירה לכולם, לכל הרחוקים. היא מהירה. אז צריך להדליק את זה בחמש. אבל אם לא נדליק את זה, לא עשינו שום דבר. אז יש רצונות, יש שמן, תורה, יש פתילה, יש תפילה. אבל אם לא מדליקים את זה, אפשר. אז מה זה ההדלקה? אז אומר רבי נתן, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. ההתקשרות עם הצדיק היא מדליקה את הכל. אדם יש לו הכל, יש לו תורה, יש לו תפילה. אבל רגע שאין לו את ההתקשרות עם הצדיק, אין מי שיבהיר את הכל בתוכו. רבנו אומר, כל העניין שלי בעולם זה, והסירותי מכם את לב האבן, ונתתי לכם לב בשר. לב בשר זה לב שמרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב. אז רבנו אומר שכל מה שהוא בא לעולם, זה בשביל להדליק את הפתילות שלנו. להדליק את הלב שלנו, לעורר את זה. הסוד ההדלקה, שזה העיקר, זה ההתקשרות עם הצדיק. ואז מדליקים את המנורה, אז אמרנו, זה נותנים אור, נותנים תוספת לשכינה, והשכינה יורדת למטה. היא יורדת לעולמות, לעולמות שלנו, עד העולם שלנו, כדי להעיר לנו. אבל יש סוד במה שאנחנו מניחים את החנוכיה, במקום שאפשר, מתחת לעשרה טפחים. מה זה העניין הזה מתחת לעשרה טפחים? למה להניח את החנוכיה מתחת לעשרה טפחים? הגמרא במסכת סוכה אומרת, מעולם לא ירדה שכינה מתחת לעשרה טפחים. מה זה השכינה? הקדוש ברוך אומר, אני לא מוריד את השכינה. לא רוצה שהשכינה שלי תרד. זה האלוקות, זה הגילוי אלוקות. מתחת לעשרה טפחים. מה אכפת לקדוש ברוך הוא להעיר מתחת לעשרה טפחים? מה ההתנגדות שלו? אז כתוב בספרים הקדושים
שמתחת לעשרה סבכים זה מרמז על מקומות התומה, על המקומות של עבירות, של כפירה, של שיש שמה, שמה משליטים את היצרה. הקדוש ברוך הוא אומר, כבודי לאחר לא אתן. אני לא רוצה להשרות את השכינה במקומות כאלה. הצדיק בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, רבנו בא לקדוש ברוך הוא, זה כל הצדיקים, יעקב אבינו וכל הצדיקים שהיו, אמרו לקדוש ברוך הוא, אבל אתה לא רוצה להעיר, אנחנו מבינים אותך, אנחנו מבינים, זה באמת, אתה צודק, כבודי לאחר לא אתן, אנחנו מבינים את זה, אבל מה נעשה, נשמות ישראל נפלו למקום הזה, נפלו לשם נשמות מתחת לעשרה טפחים, מה יהיה איתם? הקדוש ברוך הוא אומר לזה, אני לא מהיר מתחת לעשרה טפחים, מכילה, אני לא מהיר, אני לא יכול להעיר, השכינה שלי זה שכינה, זה קדושה, זה גילוי אלוקות, איך אני יכול להעיר מתחת לעשרה טפחים? הצדיק אומר, מה יהיה? הקדוש ברוך הוא אומר, לא, זה לא בעיה שלי, זה בעיה שלך. אתה פעם, לפני שבראתי את העולם, אמרתי שאתה מקבל ערבות על אלה שאתה ערב לנשמות האלה, תדאג להם. אז אמר הצדיק, אם כך, אני יורד מתחת לעשרה טפחים להוציא את הנשמות שנפלו למקומות האלה. אז הצדיק יורד מתחת לעשרה טפחים, שזה לא פשוט, הוא יורד לניסיונות, הוא יורד להסתרות, הוא יורד לצער מאוד גדול. אז כשהוא יורד מתחת לעשרה טפחים, הוא בצער. והקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול שהצדיקים בצער. אז הוא אומר, טוב, אם אתה כבר מסרת את הנפש לרדת למקום הזה, אז מיד השכינה יורדת לשם בשביל הצדיק. ואז על ידי זה כל הנשמות מרוויחות. מעלים את כל הנשמות מהמקומות האלה. וזה הסוד שבחנוכה אנחנו שמים את החנוכיה מתחת לעשרה טפחים, להמשיך את האור של השכינה למקומות האלה, לשווקים, עד שתכלה רגל מן השוק. מה זה שוק? שוק זה המקומות החיצוניים. ורגל? רגל זה הנשמות שנפלו למקומות החיצוניים, אז תקנו את המצווה הזאת, עד שנעלה את כל הנשמות מבחוץ, מהמקומות האלה, עד אז אנחנו צריכים להעיר את הנר של חנוכה. לכן שמים את זה בחוץ, לכן זה כל הסוד של חנוכה, ויהי רצון שבזכות חג חנוכה נזכה השנה הזאת, מיד, תכף ומיד, ברחמים וחסדים, לראות את משיח צדקנו. הודעה, מי שיוכל להיות בקשר ולברר, אנחנו רוצים ביום ראשון הקרוב, אנחנו מקווים, אין לנו עדיין פרטים, אני מקווה שזה יצא לפועל, לארגן תיקון הכללי בבאר שבע, בכלל בשביל המצב, כי המצב הוא מאוד מאוד לא פשוט, בעזרת השם אנחנו נראה רחמים וחסדים גדולים, אמן. אבל אנחנו צריכים, מוטל עלינו לעשות את שלנו, כי הרבה מהצדיקים, את שלשום גם הרב ברלנד דיבר על זה, והרבה מהצדיקים מדברים, והאמת היא שכבר רואים את זה, המצב הוא מאוד מאוד לא פשוט, זה הכל עומד עכשיו בשמיים, זה מתנדנד, ויש אפשרות להמשיך הרבה, שכל מה שיהיה, כי הולכים לקרות דברים גדולים, לא שאנחנו יודעים בוודאות, אבל הצדיקים כבר אומרים את זה, ובוודאי שזה, העולם עומד לפני איזשהו מהלך גדול, ואנחנו צריכים לפעול שזה יהיה ברחמים גדולים. אז אנחנו מקווים, מי שיוכל לברר ביום ראשון הקרוב, מי שרוצה שייתן מספר טלפון, יעבירו את זה ב-SMS או באתר. ביום ראשון הקרוב אנחנו מקווים לעשות בבאר שבע, ב-11:30 בלילה, תיקון הכללי. איך תהיים לשם הרב? מה? איך תהיים לשם? לא חושב שזה. אז זה אנחנו נודיע. אנחנו יודע, האנשים מבאר שבע צריכים לארגן את זה. לא קיבלתי מהם עדיין תשובה, לכן אני לא יכול להגיד את זה בוודאות. אם לא, אז אנחנו נשתדל אולי, אם זה לא יתארגן שם, אז לעשות את זה בכותל. ביום ראשון שם, הבחור הזה, חיים נחמן בן מונית, הוא עבן בהקרנות, מה מצבו שם? יש לו בבית חולים. מה? בבית חולים, יש לו. אז אנחנו בעזרת השם, אנחנו נגיד שתפיר על זה. קדיש. אולי תכן שבנון של הפח שאולי קטן הזה, ואולי רמז לאור הגלות זו חלל? כן. ונסתר, פח, סתר? כן. זה...
אמן. אמן. יש מצווה בדרך, אני אספר עליו בצד הזה. כי אם אתה מרגיש שזה, אתה לא חייב, אתה לא חייב. אם אתה מרגיש תוספת בגושה בזה שלא תוכל, אז אתה יכול. יש על זה הרבה פירושים, להבין את עומק המחלוקת בין בית שמאי לבית הלל. ולסבב את זה בראש כאילו איך לא להעמיד את הדרום. ולסבב את זה בראש איך כאילו אפשר להעמיד את הדרום. למה ללכת למהלך כזה? ידוע שזה בית שמאי, הם יותר גבוהים בשורש מבית הלל. ולעתיד לבוא תהיה לך כמותם, כמו בית שמאי. אז יש כמה פירושים, למה הם סוברים, לפי שיטתם, בדיקים 8, אחר כך 7, 6, בדיוק בסדר הפוך. אז רבי נתן מסביר תירוץ כזה. הוא אומר שעניין של 8 נרות, זה מרמז על צדיקים מאוד גדולים, עניין של נר אחד זה מרמז על אנשים פשוטים. אז בית שמאי אמרו קודם כל לקרב את הצדיקים, אחרי שנגמור לקרב את כל הצדיקים הגדולים, נתחיל לקרב את הקטנים. אז
ובית הלל, מתוך שהיה להם ענווה והתקשרות עם האנשים הפשוטים, אמרו לו, נתחיל עם האנשים הפשוטים והגע נלך. זה תירוץ אחד. אבל באמת, בעומק הדבר יש כזה עבודה שנקראת צמצום האור. מה זה עבודה של צמצום האור? יש עבודה של להרחיב את האור, ויש עבודה של לצמצם את האור. זה שאדם מאוד מקפיד, זה עבודה מאוד גדולה הדבר הזה, שאדם מקפיד לעשות דברים, אם זה בלימוד, אם זה במצוות, שהם יהיו שקולים ומדודים על פי כחוט השערה, שלא לעשות יתר על המידה. למשל, הארי הקדוש היה מקפיד, איך שהיה כל היום מול, היה לומדים תפילין. היה מגיע השקיעה, היה מקפיד כחוט השערה שלא היה עליו תפילין. כי הוא אמר שתפילין אחרי השקיעה זה נותן אור כזה גדול, אז הוא לא רצה את האור הזה, הוא רצה לצמצם את זה. זה נקרא עבודה של צמצום האור. זו עבודה פרטית. מה? זו עבודה קשה, זו עבודה פנימית, העבודה הזאת. ובית שמיים, מכיוון שהם היו משורש כזה גבוה, אצלם היה בחינה של צמצום האור, עבודה על צמצום האור. לכן הם כל יום עובדים בפחות. אתה יודע שהכהן הגדול היה נכנס לקודש הקודשים. אחד המקומות שרואים את הצמצום זה יש קודש הקודשים. הקודש הקודשים זה המקום הכי קדוש בעולם. אז מה הגודל שלו? 20 אמה על 20 אמה, זה 10 מטר על 10 מטר. כמה אנשים מותר בעולם? תראה איזה צמצום במקום. מכל העולם, הקודש קודשים זה 10 מטר על 10 מטר. כמה אנשים מותר להם להיכנס? אחד. מכל העולם, רק לכהן הגדול. לאף אחד אסור היה להיכנס לשם. אז עוד צמצום. וכמה פעמים בשנה מותר לו להיכנס? רק ביום אחד בשנה. ביום הכיפורים. שאר הימים גם לכהן הגדול, אסור היה להיכנס לקודש הקודשים. אז אתה רואה פה צמצום, וכשהכהן הגדול היה נכנס לקודש הקודשים, ביום הכיפורים, זה גם רק בשביל לעשות את העבודות שהוא צריך לעשות, היו שם שתי עבודות. לקטורת, לקטיר קטורת בקודש הקודשים, ולעזות את הדם, כן. עכשיו, כשהוא היה מקטיר את הקטורת, מה היה מתגלה לו שם? אי שאל יותר מה היה מתגלה לכהן הגדול. קצת אנחנו יודעים, כי יש כמה, שני כהנים גדולים סיפרו מה הם ראו שם. שמעון הצדיק ורבי ישמעאל. שניהם היו כהנים גדולים, אז הם סיפרו מה הם ראו שם. כמה כהנים כללית? מה הם ראו שם? רבי ישמעאל, הגמרא מספרת, עשו מזה שיר. תניה, אמר רבי ישמעאל, פעם אחת נכנסתי... יש טוב, יש דודי מישהו. הייתי אמר לך כטריקר. כן, אז הוא אומר שם, לא צריך להגיד את השם. אז הוא אומר שם, וראיתי, לא ראיתי את המלאך. לא ככה אומר. הוא אומר, ופעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת בקודש הקודשים, וראיתי את, אומר פה שם כמה שמות, הקט והמשך, השם צבקות, יושב על הכיסא, יושב על הכיסא. ואומר לי, ישמעאל בני ברכני. הקדוש ברוך הוא רצה ברכה, והכהן הגדול. אמר, ברכני בני. אז אמר לו, יהי רצון שיגולו רחמך על מידותיך, ותיכנס עם בניך לפנים משורת הדין. וניענה לי בראשו, ואמר אמן. לא, הוא לא אמר אמן. הניענוע בראשו, זה היה אמן. ככה הראשונים מסבירים שזה היה אמן. שואלים שם, מי זה? זו שאלה של המפרשים. מי זה היה? כי לא כתוב שם מי. כתוב שם כתוקל, כמה דברים. השם צוקות יושב על הכיסא. מסתפקים מזה. אבל המפרשים מסבירים שזה היה הקדוש ברוך הוא בעצמו. הוא ראה את הקדוש ברוך הוא בעצמו. תכף, הוא נכנס שם, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא. אור גדול זה, אה? איזה אור זה. תברך אותי. ומה שמעון הצגי? לא, בכלל נדע. מה? שמעון הצגי, דין גם סיפר משהו? כן, כן. עכשיו, אבל ברגע שהוא מקטיר את הקטורת, הוא חייב לצאת. הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, הוא חייב לצאת. זה נקרא צמצום האור. זה עבודה של בית שמאי. לעשות את העבודה, אבל, תמיד, הוא רוצה, עכשיו הוא בכזה מקום, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, רוצה להישאר אותו עוד רגע אחד. תן לי להישאר עם הקדוש ברוך הוא עוד רגע אחד. לא, הוא חייב מיד לצאת. זה נקרא עבודה של הצמצום. שהאדם עושה מה שצריך ויוצא החוצה. וזה בית שמאי. לכן זה בחינת פוחת, מפחית באור. שמעון הצדיק, אז 40 שנה הוא היה כהן גדול. וכל 40 שנה הגמרא מספרת ששמעון הצדיק היה יוצא מקודש הקודשים, אז גומר את העבודה של יום הכיפורים, במוצאי יום כיפור, היו כולם מלווים אותו הביתה, והגמרא אומרת שהוא היה נראה כמו מלאך.
כולו מהיר, אתה יודע, הם לא, הכל 24 שעות, הכהן הגדול. יום הכיפורים זה יוצא דופן מכל החגים. רק הכהן הגדול עושה עבודות, כל השאר עוזרים לו, והוא כל 24 שעות ער, אסור לו לישון ב-24 שעות אלה. זה 24 שעות של... הוא מתחיל מחצות לילה, של יום כיפור את העבודה, אבל עד חצות אסור לו לישון. לא, לא נותנים לו, עומדים איתו פרחי כהונה, ואם רואים שהוא נרדם, אומרים לו... תחילה רב, אבל זה לא היה רק בבית שני, שהם היו כהנים כהונה וכל זה, הם לא היהודים, כי אז הם היו בקיאים. כתוב מי שאם הוא לא היה בקיא. לא, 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 זה לא קשור, אבל לא ניכנס עכשיו לפרטים, אני רק רוצה להגיד דבר קטן, זה קצת עריכות. אז שמעון הצדיק היה 40 שנה כהן גדול. כשהיו מלווים אותו הביתה, הגמרא מספרת שהיה נראה כמו מלאך, הכהן הגדול. בשנה ה-40, כשליוו אותו הביתה, ראו שהבעת פניו לא כמו כל שנה. משהו כמו ענן, עננה על הפנים שלו. וכולם נבהלו, זה לא פשוט, הכהן ככה יוצא, הם נבהלו מזה. כשהגיעו הביתה, שאלו אותו מה הסיבה. אז הוא אמר להם, כל שנה ושנה שאני נכנס להקטיר קטורת בקודש הקודשים, נכנס איתי זקן לבוש בבגדים לבנים, זקן בלבן, ועוזר לי להקטיר קטורת. השנה הזאת, הזקן הגיע, אבל הוא היה לבוש בשחור. ואז ידעתי שהאיש ההוא ימות. עכשיו, האיש ההוא התכוון על עצמו. הוא הבין מזה שזה שנת פטירתו. באמת, שבועיים אחרי זה הוא נפטר, שמונה צדיק. שבועיים וחצי אחרי זה. האיש ההוא זה מדרגת כתר, איפה שאומרים מה הוא אמר פעם. נכון, כן. גם... סוכות זה היה? מה? סוכות? זה ביום כיפורים היה. לא, אבל הוא נפטר בסוכות. הוא נפטר, הוא נפטר איזה, בקפטי תשרי. כמה ימים אחרי סוכות? 19, שבועיים וחצי אחרי יום כיפורים. זה היה, היום עושים ברוך השם, הילולה מאוד גדולה לשמעון הצדיק. שיש צ'רח. מה? שיש צ'רח שם? כן, כן. אלפים מגיעים, בעברה שלהם מגיעים אלפים. זה הרב, אמרת, אחרי הכותל זה צריך ללכת לשם. אז היו אומרים לו, כשהיו מדברים איתו ביום הכיפורים, היו אומרים לו, ככה היו פונים אליו, אישי כהן הגדול. אז אומר רבי צדוק, למה פנו אליו אישי הכהן הגדול? מה זה המילה הזאת? הוא היה האיש שבדור. אז אומר רבי צדוק, בפשטות זה האיש, כן, כמו שאתה אומר. אומר, אבל הרמז פה אמרו לו, אישי, אתה אש עכשיו. אתה כבר לא בן אדם. עכשיו, יום כיפורים אתה לא בן אדם, אתה אש. למה? שואלת הגמרא על הסיפור הזה, שואלת הגמרא שאלה. הגמרא בירושלמי, שואלת שאלה. איך, מי זה היה הזקן הזה? הגמרא שואלת, מי זה היה הזקן הזה? מי זה היה הזקן? לקדוש ברוך הוא יש רבבות של מלאכים מעלה. שלח אחד המלאכים. אומרת הגמרא, לא יכול להיות שזה היה מלאך, למה? כתוב שביום הכיפורים, כשהכהן הגדול נכנס לכתיר קטורת, גם למלאכים אסור היה להיות בתוך בית המקדש. גם הקדוש ברוך הוא. מה? אז הגמרא אומרת, וכל אדם לא יהיה באוהל בבואו להכתיר קטורת, מקודש הקודשים, וכל אדם, זה לא רק לבני אדם אסור, אלא גם למלאכים. מאיפה לומדים, למה דווקא, איך לומדים שגם למלאכים אסור? כתוב וכל. הרי בפסוק היה אפשר לכתוב, ואדם לא יהיה באוהל בבואו להכתיר, בבואו לשרת בקודש. מספיק שיהיה כתוב, ואדם. אז הגמרא אומרת, ולמה כתוב וכל אדם? המילה כל באה לרבות שגם למלאכים אסור היה להיות שם. המלאכים היו עוזבים את בית המקדש שהוא היה נכנס להכתיר קטורת. אז אומרת הגמרא, מי זה? אם כך, מי זה הבן אדם הזה? אומרת הגמרא שזה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. בא לזה. בא לעזור לשמעון הצדיק, להכתיר קטורת. אחר כך הגמרא שואלת, ואז היא שואלת על שמעון הצדיק. כתוב בן אדם לא יהיה. הנה, הכהן הגדול הוא בן אדם. איך אתה אמרת שבן אדם לא יהיה? הכהן הגדול בעצמו בן אדם. טוב, אנחנו יכולים לתרץ שהכוונה, חוץ מהכהן הגדול, שום אדם לא יהיה. זה הכוונה. אבל הכהן הגדול בן אדם. אבל יש הרבה מפרשים מסברים שאין לכם, הוא לא היה בן אדם. שהכהן הגדול היה נכנס לקודש הקדישים, הוא לא היה בן אדם. מה הכוונה לא היה בן אדם? זה מילי, אם אני לא תארה במקומה, אני אומר, שהוא יצא, הוא התפשט לגמרי מהגוף, הוא לא הרגיש שום הרגשה של הגוף. הוא היה נשמה. כשהוא נכנס לשם, הוא נשמה. זה גם האישי, זה אש, זה דבר... כן, זה האישי, שזה אש. שהוא נכנס לשם בתור נשמה. אבל כתוב הרי שגם הרגע... בסדר, אם אתה אומר כך, אבל אתה אמרת קודם שגם... זה שאלה, הכל זה גמרא ומדרש. רק הגמרא אומרת, אבל אם אתה אומר... שאתה אומר שהוא לא היה בן אדם, אז הוא התפשט, אז הוא נשמה.
זאת אומרת, הנשמה שלו נכנסה. אבל אמרת קודם, וכל אדם, גם מלאכים אסור להם להיות, אז איך, בסדר, אז הוא התפשט. אז הוא נשמה. אומרת הגמרא, הנשמה של הכהן הגדול, של אדם יהודי, יותר גבוהה ממלאכים. אז אם למלאך אסור להיות, זה לא אומר שלנשמות אסור להיות. לנשמות ישראל מותר להיות בקודש הקודשים. למלאכים אסור להיות. שאלה שצריך לחשוב עליה. אתה יודע למה? כן, לא, זו שאלה מאוד יפה. כי הגמרא במסכת סוכה מספרת שלעתיד לבוא, הגמרא מביאה שם פסוק, יספדו משפחות משפחות, הגמרא אומרת, גברים לבד ונשים לבד. ואומרת הגמרא, וזה אחרי הגאולה. גם אחרי הגאולה יש עניין של גברים לבד ונשים לבד. אז שם שואלים המפרשים, הרי כבר לא יהיה יצר רע. רואים שאפילו שלא יהיה יצר רע, אז זה גברים לבד ונשים לבד. אז צריך לדעת, זה באמת צריך להבין, אם אין יצר רע, מה הבעיה? אז באמת מה הבעיה? רק אתה רואה מפה שהעניין של גברים לבד ונשים לבד, זה באמת, יש גם עניין רוחני שזה יהיה כל אחד מפני. גם כשאין יצר רע, לזה יש את העבודה שלו, ולזה יש את העבודה שלו, את המציאות שלו. אז זאת אומרת, הפרדה תהיה גם לעתיד לבוא, אבל לא בגלל יצר רע, מסיבות רוחניות. אז באמת השאלה היא, באמת, אז אני אומר שאתה רואים על הקפדה של הפרדה גם אחרי הגאולה. אז איך נתרץ? כל חתן וכל כלה. אז אתה צריך לתרץ את זה. עכשיו עוד שאלה, עוד שאלה. מה, אמרת על זה? מה? לא ראתה אלוקים עין זולתך, אז איך זה מתחבר עם שמעון הצדיק שהוא ראה וכולי? כי אני יודע שבישעיהו נון ג' רשום מי האמין לשמועתנו וזרוע אדוני על מי נגלתה. זאת אומרת שזרוע אדוני נגלתה על מישהו, וזה מן הסתם נשמת משיח בעולם. אז עכשיו, איך זה מתחבר? כי... אין לו ראתה זולתך, כן, לפניו, לפני שמשיח מתגלה בעולם, כל הנשמות האחרות שטוענים שכן ראו אלוקים. ישעיהו הנביא אומר, והראית הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא הכבוד. השאלה היא נכונה. זה צריך לדעת שהכוונה היא כשהנביאים אומרים שהם ראו את הקדוש ברוך הוא, אז הם לא ראו את עצם הקדוש ברוך הוא, הם ראו איזושהי בחינה של התגלות. כמו, זה כמו שהיה הרבה הרבה מסכים, ואיזה צללית, מישהו עומד פה, ויש כמה מסכים, ויש אור גדול יוצא מהמקום הזה. אז בסוף, בסוף, אחרי 10 מסכים רואים איזה צללית. זה לא נקרא שרואים את מי שיושב פה. זה רואים איזשהו גילוי ממנו, גילוי מסוים ממנו. כל העניין של הנבואה זה, של הנבואה, זה לגלות איזושהי בחינה של גילוי של הקדוש ברוך הוא, אבל זה גילויים עם הרבה מאוד, הרבה מאוד הסתרות. ולעתיד לבוא, אנחנו נוכל לגלות עוד ועוד ועוד. גם אחר כך זה יהיה כל הזמן גילויים עוד ועוד. דרך אגב, בעומק הדבר, מה שכתוב, עין לא ראתה זולתך, אלוקים סלע, הכוונה שזה הולך, יש איזו מציאות שאף אחד לא ראה את זה, והיא תתגלה רק אחרי 10,000 שנה אחרי בריאת העולם. גם בזמן הגאולה יש מקום שאנחנו לא נראה אותו, כי יש כמה אלפי שנה שצריך לעלות ממדרגה למדרגה, זה לא מיד. עולים, יש כמה, שלוש מדרגות עד שנת 10,000, אנחנו נעלה את השלוש מדרגות האלה, ואז, ואחר כך, יהיה כבר עניין אחר לגמרי, אבל אנחנו היום כבר לא יודעים אפילו לדבר על זה. כי עין לא ראתה, לא יודעים זה. אבל אז נזכה לאור אין סוף עצמו. אבל אנחנו לא יודעים מה זה נקרא, נזכות לאור אין סוף עצמו. בקשר ל... משתלם לעבוד הקדוש ברוך הוא. בקשר של בעיות ומחשבות בזמן התפילה, איך אפשר להתגבר על זה? יש כמה עצות. לפעמים, אם זה מתגבר מאוד, המחשבות מתגברות בשעת התפילה. יש כמה עצות, וצריך להכיר את העצות ופעם להשתמש בזה, לראות מה מועיל עכשיו. דבר אחד, יש כאלה שלפעמים
כדאי לבוא דווקא למהר בתפילה. זה הצחת. הצעה שנייה זה לקחת את הסידור ולהתפלל, לראות, להסתכל טוב על האותיות, על המילים. אז ההסתכלות על האותיות הן מקדשות, הן יכולות לעזור. דבר נוסף זה לחשוב, או אם אפשר להגיד, הרי אני מקשר את עצמי, ולהזכיר את השם של רבנו. ודבר... אפשר להזכיר גם את השם שלך, נכון? זה בואי לי הכי טוב תמיד. אתה ורבי נחמן, זה אותו דבר. שים כלים. אותו סגנון, זה אותו דבר בדיוק. אני מוכן להיות גרגיר של אחד מיליארדים ממנו. אני מאמין שאתה בו אותו דבר. אני אחד ממיליארדים, אני קודם, אני חותם עכשיו על זה. שני הצדדים רוצים, אבל יש מניות שלא מעבוד. אבל אני סותן את הפן, אני לא מוסיף, אני לא מרחים יותר. איך יודעים, זה שני דוחם איתי. יש שני הצדדים רוצים? שני שנים רוצים, אבל יש מניות כאילו לגמרי, אי אפשר כאילו, אבא לא רוצה, אז זה לא רוצה. זה טענות אמיתיות? כן. לא, של אלה שמתנגדים. כן. האמת היא שצריך לבדוק את זה לגופו של עניין. קשה ככה להגיד. הרב, בחילה, בקשר לשיחה בשיחות הרם, שיחה ב', הוא אומר ביותר שם, שנתחיל היום, הרי אני, הוא אומר, משליך את כל היום, על איך אפשר להתייחס לשיחה, כפשוטו? כן. כשמתחיל היום, מה הוא משליך? אני משליך את כל תנועותיי אל הקדוש ברוך הוא. כל מה שאני אעשה, גם שאני אדבר, זה הכל אני משליך אל הקדוש ברוך הוא. המושג הזה, זה לא רק אצל רבנו. יש גם אצל הבן איש חי, יש מסירת מודעה. מכיר את המסירת מודעה אצל הבן איש חי? הנקודה היא, מה שמסתתר מאחורי זה, שאדם אומר, אני עוד שעה, שעתיים, לא יודע מה יהיה איתי. אולי אני אתבלבל, אולי אני איתי. אני, זה יש עניין לעשות גילוי דעת מהרגע הזה, שכל הרצוני זה שאני אתנהג ויעשה על דעת הקדוש ברוך הוא. עכשיו, גם מה שהבן איש חי כותב, זאת הבחינה, מה שהבן איש חי כותב, מה שהבן אומר, זה מועיל לתקן טעויות. למה? כי אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, מה שמסתתר פה, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו בני אדם. אדם מועד לעולם, אני יודע מה, אני אהיה בלחץ, אני אתבלבל, אני לא רוצה. אני רוצה לעשות את כל מעשיי לפי רצונך. יש את הסור שבעיסה, יש מתח, יש בלבולים. אני מגלה מראש, לפני שאני מתחיל את הפעולה, אני מגלה את דעתי שכל מה שאני רוצה לעשות ושיעשה איתי, זה על דעתך. אז מה שהם גילו לנו בזה, בעצה הזאת, שזה מאוד מועיל לתקן טעויות. למה? כי לפני שהכנסתי לטעות, אני מגלה דעתי. אני לא רוצה את הטעות הזאת. אתם ראיתם פעם, יש נוסחים, אצל הבן שלך יש כמה נוסחים. אחד הנוסחים הוא אומר, אני מבטל כל מחשבה, מעשה, דיבור, שלא כרצונך, כאפרא דארעא, אני עושה לו ביטול חמץ, כמו ביטול של חמץ בפסח. כן, כן. הוא כותב שם. שיהיה קיים וכמו כמו בביטולים ובהלכות של בית דין של אנשי של חכמים ושל הבתי דין למעלה ולמטה אבל עוד שעתיים תעשה איזה שטות איזה תעשה איזה טעות אז מה זה הועיל? אז הבן שלך יגלה לנו זה מועיל כי אדם הרבה פעמים מנוס זה בכל אופן אנחנו עובר עלינו מה שעובר עלינו אז הגילוי דעת שאנחנו רוצים להתנהג לפי הרצון של הקדוש ברוך הוא זה תיקון מאוד גדול זה מועיל שגם אם נטעה, זה מפחית מאוד את חומת הטעות. אפילו לבטל אותה. הרב גם שאומר מרן עם קשה? כן. הרב, אני אסכם לדבר איתך כמה דקות, בקשר מיד חשוב. כן, אז בוא נצא, כי אני קצת למהר היום. כן.